אני מריה דוידוב, אני גיים דיזיינר ועשיתי את הפרויקט הולי. הולי הוא משחק מחשב שבו אתם משחקים את עוזר הבמאי הכי גרוע על סט קולנוע. החברה היחידה שלכם, הולי, שהיא המרלין מונרו של העולם הזה, נרצחה באופן מסתורי. אף אחד לא אומר לכם איך היא מתה. המטרה בפרויקט שלי הייתה לנסות לראות איך אפשר ליצור חיבור רגשי בין השחקן לבין הדמות אותה הוא משחק, בעזרת אינטראקטיביות ובעזרת גיימפליי משחקי. אני דן זיכלינסקי, אני עשיתי סרט ב-AI, הסרט נקרא הליכה בפארק שעשועים. בעצם הסרט מגולל את הסיפור של שי, נער מתבגר, שקצת קשה לו חברתית, והוא מוצא נחמה במערכת יחסים אינטרנטית עם מישהי. הסרט עצמו עשוי בטכנולוגיית AI, זאת אומרת שכל הסרט, אני לבד מהבית שלי, מהמחשב שלי, בלי ללכת ליום צילומים, בלי שום דבר, אלא זה נטו אני והטכנולוגיה. זה בעצם מה שאהבתי ולמה הלכתי לכיוון הזה. אני יונתן אוברקלייד ואני היוצר של ווקר. אחד הדברים שאני הכי אוהב בעולם זה ליצור בתחום של XR ויוניטי וגם בנייה של עולמות וירטואליים. הכל התחיל שאני, אבא שלי ואח שלי רצינו לראות האם אפשר לעשות משהו בקשר לבעיית התנועה במציאות מדומה, ובעצם הגענו לפתרון הזה של הליכון שמופעל על ידי גרביטציה, וווקר בעצם היה התוצאה. המטרה שלך בתור ווקר בעצם זה להחזיר את האנושות בחזרה לחיים על פלנטה חדשה, ויש רחפן שמנחה אותך במהלך המסע. הרחפן הזה מנסה לשכנע אותך שלהחיות האנושות זה רעיון מחריד וכדאי לך לרדת ממנו, ואתה בעצם זה שצריך להחליט בסוף האם להקשיב לו או לא. שלום, אני אילן הרצוג. הסרט שעשיתי נקרא באטר קראש, סרט קצר אקספרימנטלי. סרט צולם כולו על גרין סקרין, הוא משלב בתוכו סביבות דו ותלת מימד, כולל ארט פיזי שנעשה על הסט עצמו. הסיפור מספר על 3 דמויות של חיות בתוך עולם דיסטופי, מייצרות בתוכן קשרים מסוימים ומגלות אחת את השנייה. אני אלינור הראל והפרויקט שלי זה ספוט און פורטיס, שנוצר מתוך אהבה גדולה להופעות חיות והופעות מוזיקה. הפרויקט בעצם מנסה להביא את האיכויות של הופעות מוזיקה חיות, של קרבה לאנשים וקרבה לאומן. בעצם הוא פרויקט יהודי בווב ומנסה להתמקד בכאן ובעכשיו שלו לצד טכנולוגיה של מולטיפלייר שבעצם מאפשרת לחוות את החוויה הדוקומנטרית לצד משתתפים נוספים, ואני מקווה שזה מצליח להעביר קצת מהאהבה ומהכיף של לראות הופעה חיה למרחב הווירטואלי. היי, אני עידו. הפרויקט שלי נקרא תקרית פנלנדיה, הוא מספר סיפור על אבא שאיבד את הבן שלו. הוא יוצר משחק מחשב לזכרו, והמשחק מחשב קם לחיים. בעצם הפרויקט מורכב מ3 חלקים, סרט, אנימציה באורך 35 דקות, אתר אינטרנט אינטראקטיבי ומשחק מחשב. את המשחק עשיתי כמעט לגמרי עם AI. לעומת זאת בסרט אנימציה הלכתי על אנימציה תלת-ממדית עם מוקאפ, ובעצם היה לי המון חופש אומנותי באמצעות הטכנולוגיה. קוראים לי יונתן אילן, לפרויקט שלי קוראים אליסיה. זה בעצם פרויקט שמספר סיפור של ילד על אובדן מות אחיו הגדול, ובעצם איך ההתמודדות של הילד הזה עם בריחה על איזשהו עולם מדומיין, שהוא ואח שלו הגדול בנו ביחד, ובעצם בניתי את המשחק הזה באנריל אנג'ן, והוא משלב כל מיני שיטות רינדור שונות כדי להעביר את המעבר אחד הזה בין עולם מציאותי יותר לעולם מדומיין.